וולפגנג גדי משמפת את קונצ'רטו מספר 19 בפה מז'ור לפסנתר וכלי נשיפה. אני איש של בטהובן, איש, לא מרגיש צורך להתנצל על זה. אני חושב שבטהובן הוא הבן אדם שצלח הכי טוב את המעבר מהתקופה הקלאסית לתקופה הרומנטית, יותר משוברט. שוברט, אז שוברט השפיע על שובן ועל ברמז, כבודו במקומו מונח, בסדר גמור, אני לא, אבל אני של בטהובן. אני חושב שהוא היוצר הכי טוב וסימל את המעבר הזה הכי טוב. אתה לא יכול לקחת ממנו את הסימפוניה השלישית. אני איש של ההירואיקה במקרה, כן? אז מה, אז צ'ייקובסקי אוהב את הסימפוניה התשיעית, בסדר גמור, כבודה במקומה, אבל אני לא, זה לקורל, זה עוד היה בשמחה, זה כבר יצירה מאוחרת. אני אוהב את ההתחלה, את הניצנים, את התשוקה, איפה שהרעיד לי את אמות הסיפים. אני איש של ההירואיקה, לא מרגיש צורך להתנצל על זה. מה זה אומר, שהטעם שלי פגום? אז למה אתה נותן לי להרגיש... עזוב, נו. אז שופן אמר, שופן, שופן המבין הגדול, אפילו אם שון פן יגיד, מה זה משנה? שוברט, לכלך בלי סוף, אתה היית בשוברטיאדה האחרונה? נו, אני לא שמעתי שם דברים שאתה יודע, שלקחו את הנפש שלי לאיזה מקום חדש, לא. אני איש של ההירואיקה, לא רוצה להתנצל על זה, לא מרגיש רע עם זה, בסדר? עזוב אותי, אני איש של בטהובן, ואני לא יעזוב את זה, ואני תמיד אשאר איש של בטהובן. איך אני איתך? שיחה מיותרת. אז תלך לצ'ייקובסקי, תפצח אגוזים, מה אני אגיד לך? לך הביתה.